מה את חושבת שאת עושה כאן? באתי לוודא שבטוח תחזור עם הספר. או ללוות את הגופה שלך אם לא תצליח. כן, ואיך את עושה את זה אגב? עם כל דבר שאני אמצא לנכון. באת עם צוות לפה? לא. יודעת להגיע לטרטרוס? לא. את יודעת איך לשוט? כן. טוב מאוד! אז אני אעיף אותך לסירת משוטים ותוכלי לחתור משם עד לסירקוז. כי אנחנו נוסעים לפיג'י. פיג'י. יפ. כמו שחשבתי. מה? סינבד, אתה לא בן אדם כל כך מורכב. כל מה שצריך לעשות זה לדמיין התנהגות הכי שפלה שיש, ואתה עושה אותה. היי, זה לא הבעיה שלי. אני לא גנבתי את ספר השלום. אתה לא מתכוון להפסיד שעות שנה בגלל זה, נכון? אף לא דקה. בגלל שאני לא הייתי יכולה להירגע כשאני יודעת שאני בחיים, בזמן שהחבר שלי מת. אני לא אחראי על הבלגן הזה! ולא ביקשתי מפרוטרוס לסכן את החיים שלו בשבילי. נכון, זה שאין לך טיפת כבוד, זה ברור. אבל אני יכולה לשכנע אותך בדרכים אחרות. באמת? איך את רוצה לעשות את זה? אני אדבר בשפה שלך. אני שומע.